במקום החמישי. במקום החמישי זכה מתחרה מספר 22, שוקרון תומר. במקום הרביעי. במקום הרביעי זכה מתחרה מספר 20, ימין עצמן. זה בעיה, תפתח את הכתפיים כל כך. תודה רבה למתחרה 71. אגב לשופטים, דאבל בייספס מאחור. ושוב להסתובב אל השופטים עם הפנים, פנים אל השופטים, שרי בטן ורגליים. שרי בטן ורגליים. הרבה מחיאות כפיים לשתי הבנות. No, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this... בתחרות הזאת נרשמו מעל 50 משתתפים, גברים ונשים, חבר'ה שמגיעים מכל הארץ, מתאמנים בדיאטה מאוד מאוד חזקה של 3-4 חודשים לקראת התחרות. ייצוג נשי יפה ומכובד, גם במיס ביקיני, גוף המכותב. שלום לכם, אנחנו בתחרות מר ישראל ומיס פיטנס 2010. כאן לצידי, מלווה אותנו במהלך השידור הזה. שלום אמנון. ערב טוב. ראינו אותך קודם לכן פותח ומסביר לנו קצת על,
על מה הוא מר ישראל, אז בוא, אנחנו כבר בתרגילים הראשונים, הם המתחרים הראשונים, אבל בוא תספר לנו קצת על התחרות הזו. התחרות הזו מתקיימת כל שנה, כל פעם אנחנו מקיימים אותה במקום אחר על מנת לחשוף את הענף הזה. הענף הזה כל שנה הולך ומתעצם, בני נוער, בני 17, 16 ויותר, אנשים בוגרים מכל הגילאים, מכל האזורים, מכל הארץ. כרגע אנחנו גם רואים את ה... אנחנו כרגע מתחילים את התחרות על פי קטגוריות, זאת קטגוריית הצעירים, ואלירן מורגן עכשיו על הבמה. כן, אז זו קטגוריית הצעירים עד גיל 21. אנחנו רואים... הבחור הזה בן 21, פחות. כן, 20 או 21. אלירן מורגן הוא נראה טוב. עכשיו, בכל קטגוריה בעצם יש... קטגוריות... על פי חיתוב ועל פי נפח, נכון? תסביר לנו את ההבדלים. כן, אז קודם כל יש לנו מספר קטגוריות, כשהקטגוריות של הצעירים על יותר הגוף השרירי, דגשים שאנחנו שמים אליהם לב, זה הנושא של הפרופורציות, הסימטריה. בהמשך אנחנו גם נראה את מר פיטנס, שזה יותר מתייחס לאנשים עם אסתטיקה, עם גוף חטוב, פחות מסה. הנה, פה אנחנו רואים את החבר'ה הצעירים, שלמעשה קשה לבוא ולהגיד שהם בני 17 או 18 או 19, שאנחנו רואים רמה צעירים שמגיעים לגוף שרי, חסון, חטוב. ביטון, ירושלים. כן, תסתכל איזה רגליים יש לו. לצערי עדיין לא כל כך אנשים עוד ומתחרים שמים לב כל כך על הרגליים, אבל הוא דווקא, אני רואה שבאופן עקרוני הרגליים שלו טובות. אנחנו מתייחסים בעיקר לנושא של הפרופורציות והסימטריה, גם התאומים שלו לא רעים. עכשיו היה עם החיתוב, ופה גם כן זה מוריד ניקוד. הסימטריה מאוד חשובה, הרגליים שלו לא גדולות מדי? הרגליים שלו לא גדולות מדי. מבחינת פרופורציות דווקא הייתי אומר שיש לו די פרופורציות בין החלק העליון לחלק התחתון. הבעיה העיקרית של חיתובים, הוא ממש לא חטוב, וזה אני מניח שהוריד לו הרבה ניקוד. ניקולה פורס. כן, ניקולה כבר אנחנו רואים שהוא קצת יותר חטוב. עכשיו יעקב ואסף מודדים. כן, תראו, יש לו גב גדול, אבל עוד פעם, יש לו בעיה רצינית מאוד עם הנושא של החיתוב, והוא ממש לא בא מוכן מבחינת חיתובים, וזו בעיה שמורידה לו הרבה ניקוד. שים לב, גם הידיים חסרות לו, גם הבייספס, הידיים ביחס לשרי החזה שהם בסדר, הכתפיים בסדר, הרגליים בסדר, ממש לא חטוב. כן, איוב רמז הוא גם כן מכפר נחף, גם כן יחסית מסת השרירים גבוהה, אבל עוד פעם יש לו בעיה של חיתוב, שרי בטן, חיתובים, ממש לא לעניין. כמובן, זה תרגילים, כל אחד מהתרגילים שאנחנו רואים, אלה לא תרגילי חובה. אלה לא תרגילי חובה, זה כל אחד מכין לעצמו קלטת עם מוזיקה של דקה, דקה וחצי, כשבתוך הדקה וחצי הוא אמור לעשות איזושהי הופעה שמציגה את כל הגוף, כולל כל השרירים. גם פה אנחנו רואים, שימו לב את החזה, כמה שהוא חוסר פרופורציונלי לגב. וזה עוד פעם, זה מאוד משמעותי, גם כן הוא לא חטוב, וזה גם כן מוריד לא מעט נקודות. חייבים לבוא, מעבר לגודל, חייבים לבוא חטובים, אין פה בכלל חוכמות. הוא גדול, אבל לא חטוב. מודד התשיעי בתחרות הוא זה אריאל מזרחי. מודד אחד, עשרה מתחרים בקטגוריה הזו.
כן, גם אנחנו רואים עוד פעם חלק עליון, חלק העליון שלו, אבל עוד פעם יש לו בעיה של חיתובים, מותניים רחבות. אנחנו רואים שהמותניים הרחבות, כן, מעלימות לו את פתיחת הגב העליון. זה בעיה, לעתים זה גם בעיה גנטית, זאת אומרת הרבה אין מה לעשות, אבל כן, זה מוריד ניקוד. שימו לב שברגליים גם כן יש לו חוסר חיתובים, ארבע ראשים לא מופרדים. אוקיי, גם לטא יש לו בעיה של מותן רחבה. תודה רבה, אני מתחרה מספר 7. לא חטוב, ממש לא חטוב, כן. עכשיו אנחנו רואים פה את החובה, שלמעשה יש 6 פוזות חובה, כשהמנחה אומר לכולם איזה פוזה הם צריכים לעשות. כן, עכשיו במקום השלישי, כן, פה אנחנו כבר את התוצאות, אנחנו רואים. גם כן, אולי ההבדל הקטן, אבל הוא ההבדל המשמעותי, שהוא באופן יחסי גדול, פרופורציונלי, יותר חטוב. עוברים לקטגוריה הבאה, פיטנס גברים, כאן החיתוב מדבר. כן, פיטנס גברים, יש אגב את זה בכל העולם היום, בכל התחרויות, ששם שמים הדגשים הרבה יותר גבוהים על נושא של החיתובים, על האסתטיקה, שמן הסתם גם הגודל יש לו איזושהי משמעות, אבל זו לא משמעות מכריעה. המכריע פה זה היופי והאסתטיקה והחיתובים. כן, אנחנו רואים גם חבר'ה שמגיעים חטובים, זאת אומרת למיס פיטנס, למר פיטנס. כן, זה מאיר עזרא. קצת מפחיד. כן, זה אגב מכנים אותו בתור רמבו, הוא די מוכר בתל אביב. הוא מציל בחוף גורדון עד כמה שידוע לי. אבל הוא מעל 40, מעל גיל 40. ויפה, יפה, אין ספק. בן אדם בגיל 40, מגיע לרמה בהחלט סבירה, יש לו סיכויים גם שנה הבאה לשפר, גם יש לו קצת חוסר פרופורציה בין גוף עליון לתחתון, וברור שהכי טוב. כן, ומאיר עזרא אנחנו עוברים... מרדכי ארוש מירושלים. כן, הוא כבר קצת יותר חטוב מקודמו. אנחנו לא רואים כי המותן שלו רחבה, יש לו גם משולש גדול, אבל כשהמותן רחבה, וכמו שאמרתי, זה גם קצת בעיה גנטית, שלפעמים אין שליטה על זה, ואין הרבה מה לעשות, אבל זה מוריד, מוריד מהניקוד, אין מה לעשות. זה אלברט ליברמן, הוא אגב הוא בחור שהוא זכה בתחרויות בארצות הברית, בחוץ לארץ, בחור גם בן 41, אין ספק שהבן אדם הוא גדול, הוא מושלם באופן יחסי. כן, הוא גם זכה במקום הראשון, עוד מעט נשמע אותו גם. כן, אין ספק, הוא... שימו לב על הפרופורציות שיש לו. החלק העליון שלו ענק, גדול, הארבע ראשים שלו גדול, פנטסטי. אבל אם אנחנו באים להשוות את התאומים ביחס לארבע ראשים, לחלק העליון, אז קצת יש לו, קצת יש לו בעיה קטנטנה. אנשים בהבחנה רגילה לא כל כך רואים את זה, אבל בעין מקצועית של שופט, אבל המשולש הוא... גם הארבע ראשים לא מספיק, לא מספיק חטוב, הארבע ראשים. אין הפרדות בארבע ראשים כל כך. אלירן מורגן, טייל שפירה, סליחה. כן. יקשו ממנו לחייך והוא עושה את זה. כן, בחור מוכשר, בחור חמוד גם אגב, גם אופי יש לו נחמד מאוד. שימו לב על החיוך, איך שהוא עובד יפה, איך שהוא מציג את הגוף. חשוב החיוך וחשוב גם הפסקול, אתה יודע, ככל שהפסקול הוא יותר דרמטי, יותר אלקטרז כזה, אז זה יותר מרשים. כן, כל אחד מתאים את הפסקול לאופי שלו, זה גם הלא... פסקול זה גם עניין של אופי של כל אחד. כן, הלא בסופו של דבר... גמישות חשובה כאן?
היא לא חשובה, אבל היא מוסיפה, כן, הופעה היא מוסיפה, אמנם הופעת ראווה היא לא... עוד פעם, הוא לא מספיק חטוב, הוא ממש לא מספיק חטוב, אני כבר אומר את זה. טירן רחמים. כן, טירן רחמים, מירושלים. גם חשוב לשים לב, עוד פעם, חוסר פרופורציה בין גוף עליון לרגליים, לרגליים. אתה יודע, אין לו את האנרגיות, וגם... לא, זה לא כל כך, זה לא מה שמשנה. ספי אבו חמיד מכפר כסרה, הוא גם מתחרה קבוע שלנו, מאמן כושר, מוכשר מאוד, בחור, אינטליגנטי. אין ספק, שימו לב רבותיי, אין פה בכלל על מה לדבר, הבן אדם בא ממש באמת מוכן, ברמה חטוב. כן. הוא גם פרופורציונלי באופן עקרוני. הוא באמת, רואים יפה. תראו את הגב, תראו, תראה איזה גב יש לו, תראה איזה שירים בגב, יפה מאוד. אז למה אלברט לקח ולא אבו חמיד? עוד פעם, אלברט הוא בא קצת יותר חטוב ברגליים. אלברט הוא בא גם יותר גדול קצת. שימו לב, תחלה. שיפוט לא קקי, באמת יש פה שני מתחרים די שווים. כן, בדיוק. אני מניח שבניקוד אולי הפרש של נקודה אחת או שתיים, וזה אין מה לעשות, זה מה שעושה את ההבדל. אני לא אומר שיש הבדל כל כך בין ספי לאלברט, אבל... בוא נשמע את אלברט, זוכה בתחרות הזו. כן, חלק עליון יפה מאוד יש לו. אני באתי מענף מארצות הברית, I'm from United States, ואני באתי מהליגה של ה-NPC, ניצחתי שם שלוש תארים מאוד גדולים, וניסיתי לתת את כל המאמץ להגיע לפה היום, והגעתי לפה היום, ועשיתי עבודה מאוד חזקה, עברתי פיתולים ודברים מאוד קשים בדרך, עבר על המלחמה, אבל היום אני שמח לשבת פה ולהגיד שתודה רבה, שאלוהים נתן לי את ההזדמנות. אני שמח לראות כל שנה יותר ויותר מתחרים. משולש מאחור. אלה הקטגוריה של עד 90 קילו שאנחנו רואים את הפוזות חובה. יש 6 פוזות חובה כמובן. שרי בטן ורגליים, שרי בטן ורגליים. כל מה שהמנחה אומר מבחינת התרגיל צריכים להראות, להציג את זה. יהודה בנעים מנתניה גם מוכשר מאוד, גם משתתף במספר תחרויות, הפעם הוא בא ממש מוכן, רואים, חטוב, מסה יפה, פרופורציות ממש טובות בין פלג גוף עליון לתחתון, תאומים, שימו לב על הגב, איזה גב יש לו, חבל על הזמן, באמת, כן. תאומים יש לו פנטסטיים. גם יוסי אדרי מנתניה, גם מתחרה קבוע באיגוד נבא. גם יוסי הוא בא עם מסה טובה. עוד פעם, חיתובים לא מי יודע מה, לא משהו. מותן באופן יחסי רחבה, שיש לזה השפעה מבחינת סימטריה בין מותן לגב עליון. ריפקין? ריפקין, כן. כן, גם נועם הוא מקרמיאל. גם אנחנו שמים לב, עוד פעם, ואני אומר את זה כל פעם, אני בתקשורת כמעט הייתי אומר אפילו ביום יום עם המון מתחרים, עם המון ספורטאים, אני אומר להם שחייבים לשים לב לא רק לגודל, חייבים לשים לב לפרופורציות ולחיתובים. אי אפשר להגיע רק עם מסה גדולה ולהגיד אני אלוף. אי אפשר לבוא ולהגיד רק אני חטוב ואני אלוף. אי אפשר לבוא ולהגיד שאני פרופורציונלי ואלוף. כל הפרמטרים ביחד הם חייבים להשתלב
כמקשה אחת, ואז יש שם מישהו שמתקרב בכלל לרמה עולמית כמו בזמנו אליאנה? לא, עדיין אין לנו ספורטאי ברמה של אליאנה. אני מאוד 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 מקווה והייתי רוצה באמת לראות מישהו שהולך בכיוון, אבל עדיין אני לא יכול להצביע באופן עקרוני או באופן אחד על איזה מישהו שאני רואה אותו כמישהו שיכול להגיע לרמה של אליאנה. עוד פעם אני אמרתי, זה אורח חיים מאוד מאוד מיוחד שרק יחידי סגולה יכולים להגיע לרמה כזו כמו לאלי. אלון דביר, גב יפה, כתפיים יפות, אנטון כאן, כמו שאמרתי לכם, בדיוק, הוא בעלה של תמר. כן, בעלה של תמר. כאן הם זוג מאוד נחמד, הם כל שנה מתחרים ביחד. הייתי אומר להם קצת יותר קל, כי אחד מעודד את השני ואחד נותן תמיכה לשני, לא רק באימונים, גם בבית, וזה מאוד מוסיף. אין ספק שהעלויות שלהם, על הגוף שלהם, מאחר וזה זוג נשוי, כן, הם הרבה יותר גבוהות מכל אחד, כי פה גם האישה וגם הבעל, הם צריכים פה להשקיע בתזונה, שזה לא מעט כסף, זה לא מעט כסף, עכשיו רבותיי. עכשיו דיברנו על כסף, יש כאלה שעושים כסף מהדבר הזה, מבין המתחרים, או ש... לא, פרסים אין, כי זה איגוד החובבים הבינלאומי, ובאיגוד החובבים, כן, על פי התקנון אסור לתת פרסים כספיים, אגב, במה העולם, כן, גם כן לא מקבלים פרס כספי, ובמר יוניברס לא מקבלים פרס כספי, מקבלים פרסים שחסויות נותנות, אלה הם כן, יש את מר יוניברס למקצוענים, שזה כבר מרוויחים בזה כסף. שבעה מתחרים, ובואו נראה מי זכה בקטגוריה הזו. כן, אנחנו רואים פה את השופטים, ארנון קוך, הם השופטים רגילים, והשופט הרביעי הוא השופט הבכיר, רכז השיפוט. מקום השלישי, כרגע אנחנו עוד פעם רואים את התרגילי החובה. שימו לב איזה התלבטויות יש לשופטים, זה ממש לא פשוט. בסופו של דבר, הנה אלון סוקרמן מגיש לאנטון את הגביע. כן, אנטון במקום השלישי. היו ביה במקום השלישי, במקום הראשון יהודה בן נעים. יהודה בן נעים מנתניה, המקום הראשון. בואו נשמע אותו. שלי מתבצעים בווינגט, אני מתאמן כשעה משקולות, שעה אירובי, אני שומר מאוד על תזונה נכונה, בעיקר פחמימות מורכבות וחלבונים והרבה תוספי חלבון. משולש מלפנים. דאבל בייספס מלפנים. פה אנחנו כבר בתרגילי החובה של הקטגוריה. בעצם המשקל האחרון מעל 90 קילוגרם. כן. זה כבר פה מתייחס לבניית מסה גבוהה מאוד. לעמוד עם הגב לשופטים, משולש מאחור. פה אנחנו רואים אנשים ששוקלים 110, 120 קילו. כפי שאמרתי, במשקלים האלה העבודה היא הרבה יותר קשה. מאחר ויש פה גם על גובה וגם על משקל, כן, הקפדה על נושא של פרופורציות. כן, גלעד
גם יש לו בעיה של חיתובים. אלכס, תל אביב. גם יש לו משקל מדהים, מסת מדהימה. עוד פעם, אין לו מספיק חיתובים בארבע ראשי. אנחנו לא רואים את ההפרדות בארבעה ראשים, בירך העליון, וזה מאוד משמעותי, אין חוכמות. אדם אסלחה, כן, מכפר קרה. גם הוא מושלם. אבל אני אומר, הוא מושלם עד החלק העליון של הרגל. התאומים שלו באופן משמעותי, באופן משמעותי אני שם דגש, כן, לא פרופורציונליים לחלק העליון, זאת אומרת לרגליים ולגוף העליון. ועוד פעם אני אומר, יכול להיות שהתאומים שלו טובים, אבל אנחנו באים להשוות את זה ביחס לארבע ראשים, לחלק העליון של הירך ולחלק העליון של הגוף, יש לזה משמעות. ופה שופטים מורידים ניקוד, אין חוכמות. זה שהוא גם לא 100% חטוב, גם יש בעיה. שאלה אם יש 100%. יש. וגם גם אם אין 100%, תראה, 100% זה זה שלא לוקח את האלוף האלופים ואת את המקום הראשון. אבל תראה, כל אחד צריך לשאוף ל-100%. ואם הוא יבוא עם 90 או 95% כשהאחרים יהיו 92%, אז הוא מקום ראשון, אין מה לעשות. חוסם מסרי, כן, משפרם, גם כן מתחרה קבוע באיגוד נבא. גם הוא גדול, הוא ענק, הוא אין ספק, לא חתום מספיק. אבל עוד פעם, הנה, אתה רואה, אתה אפילו שאתה לא שופט ולא מקצוען, אתה רואה את זה. אז לי כבר אין הרבה מה להוסיף. דיסטל לחש לי. אבל ראינו בתחרות הזו כמה וכמה כאלה שהם לא 100%, אבל הם כמעט. גם את אלוף האלופים. אני רואה עכשיו את המתחרה האחרון, שהוא שם בוארי, ואז נוכרז על המנצח בקטגוריה הזו. בעצם אחרי הקטגוריה הזו של מעל 90 קילוגרם עוברים לאלוף האלופים. תסביר לנו מה זה אלוף האלופים. כן, אלוף האלופים למעשה, כן, בכל קטגוריה יש את הזוכה במקום הראשון, כשבסופו של דבר, כן, כל המקומות הראשונים בבוגרים, כן, עד 72 קילו, עד 75 קילו, עד 82 קילו, עד 90 ומעל 90, המקומות הראשונים עולים לבמה, כן, ומתחרים ביניהם על האלוף האלופים. זאת אומרת, אלוף ישראל בפיתוח גוף, זה מה שנקרא. בוגרים מעל 90 קילוגרם. כן, אנחנו כבר רואים שאת ההבדל בין אדם, שהוא לקח את המקום הראשון, אלכס פישביין עם המקום השלישי, המקום חוס המסרי, כן. כן. מקום השני. 82, אדם. אדם אסלחה. כן. זה שזוכה במקום הראשון. אין ספק שהגיע לו. הוא נראה טוב, אבל עוד פעם. עכשיו אלוף האלופים, עם שלומי פרץ, אלברט ליברמן, יהודה בנעים ואדם אסלחה. כן. עוד פעם, פה השיפוט היה ממש ממש קשה. אני אחר כך שוחחתי עם השופטים, אמרו לי, אמנון, תקשיב, היה פה קושי מדהים. קשה, כי זה גם לא אותם משקלים. לא, אבל עוד פעם, זה לא כל כך קשור למשקלים כמו שזה קשור. בוא נשמע מי המנצח. אלוף האלופים, יהודה בנעים. כן, יהודה בנעים.
כן, הוא זה שזכה במקום הראשון, באלוף האלופים. בוגרים עד 90 קילוגרם. עוד פעם, בגלל שהפרופורציות שלו היו... בחור לא גבוה, בחור לא גבוה. בואו נשמע את הרעיון איתו. אני רוצה להגיד שזו הייתה תחרות מאוד מאוד קשה ומרשימה, ובאמת נתתי את הבסט שיכולתי, והמשפחה עזרה לי, והחברים. זו הייתה תחרות עם מתמודדים באמת הכי טובה שהייתה, של האיגוד, so far, שהתחרתי בשנים האחרונות שלי, ובאמת השקעתי את כל כולי, והשתדלתי לעשות את המיטב, וסבלתי כמה ימים לפני, התאפקתי, ובסופו של דבר זה שווה את זה. התחרות היום באמת הייתה הרמה הכי גבוהה שהייתה לנו אי פעם בישראל. התחרו קרוב ל-60 מתחרים, שבאמת הספורטאים הטובים ביותר שהיו לנו אי פעם בארץ. זהו זה, אנחנו נפרדים כאן. אמנון גאון, היה לי לעונג, היה כיף ומעניין. אנחנו נתראה בתחרות מר ישראל ומיס פיטנס גם בשנה הבאה. כן, אוקיי, תודה רבה לכם, תודה רבה לצופים. ותודה רבה באמת לכל מי שתרם ועזר להגיע לתחרות שהייתה באמת ברמה גבוהה מאוד. אז תודה רבה גם לאיתי דיסטל, האורך האלקטרוני, ולרון יצחק, הבמאי והמפיק. אני לירן שכנר, נתראה, רק בשמחות. שימו לב בנות, חצי סיבוב לימין. מריה קיאטה. מותר, מלון בלויה. בנות, תסתובבו, תראו כמה אתם יפות. Ule Bentayn. Ani mitkabed leakrin al Maria Kiata. Ani tov shavu atugi lekol mitkhara bakategoria velo shum kesher lamikum atkhia. Kol habanot hale kabot hizdamnut lenofesh halomi. Yeah, I don't know.
לפי סדר של החלטת השופטים. תודה. רגל, בוא נראה רגל. יפה. יפה.
האלה של באדי בילדינג מתבקשים להגיע לבמה. כן, אבל הוא מתקרב יותר מדי קרוב אלינו.